בית הספר של ביוטילוק, בית הספר היחיד בארץ שנותן לך את האפשרות להתנסות ולעבוד עם כל סוגי המכשירים הדיגיטליים שקיימים באיפור הקבוע, מהמכשיר הפשוט ביותר עד המכשיר הרפואי המשוכלל ביותר שקיים בשטח האיפור הקבוע. בואי ללמוד אצלנו בביוטילוק את שיטת האיפור הקבוע שאינה קעקוע. אנחנו מתמחים באיפור קבוע רפואי שאינו פוצע את האור, אינו חודר עמוק, אינו הופך לקעקוע באור. מכאן תצאי הכי מקצועית. אנחנו מזמינים אותך להיכרות אישית עם צוות המורים של ביוטילוק, כי בביוטילוק כל מה שתעשי יצא הכי מקצועי. בביוטילוק תחשפי למכשור הרפואי הטוב ביותר שפותח בגרמניה ברפואת העור בדרמטולוגיה. ביוטילוק נותן לך את האפשרות לעבוד עם סוגי המכשירים הטובים ביותר, הרפואיים, לא רק הקוסמטיים, לאיפור קבוע. תעודת ההכשרה שמקבלים בביוטילוק מוכרת בכל העולם. זו תעודת הכשרה שבעזרתה תוכלי לעבוד בכל העולם ללא בחינות נוספות.